לילה טוב, אנחנו כאן, וגם הממצאים של מחקר אקדמי חדש שבדק ומצא שמדינות שמונהגות על ידי נשים התנהלו באמת טוב יותר במשבר הקורונה עד כה מהמדינות שמונהגות על ידי גברים. על המחקר החדש חתום מרכז המחקר למדיניות כלכלית בלונדון, שבדק 194 מדינות. במדינות ניו זילנד, גרמניה, דנמרק, טייוואן, בנגלדש, שמונהגות על ידי נשים, שיעור התמותה והנדבקים עדיין נמוך בהשוואה, שימו לב, למדינות עם מאפיינים דומים שמונהגות על ידי גברים. בפרסום הזה ציינו בין היתר שהמנהיגות הנשים הגיבו מהר יותר וגם באופן אקטיבי יותר. לנו יש שרה אחת בקבינט הקורונה והרבה מאוד עבודה. בואו נצא לדרך. שוב שלום לכם ולכן. 5 ימים בלבד נותרו לליכוד ולכחול לבן למצוא פשרה בעניין תקציב המדינה, פשרה שתמנע בחירות רביעיות. ניכר שעובדים שם במרץ. מדד השוק מלמד אותנו שאלה הן בחירות מתקרבות. בינתיים בכנסת התפוצצה היום ישיבת ועדת הכספים על החוק לתחיית אישור התקציב, אחרי שיושב ראש הקואליציה מיקי זוהר הציג את התנאים החדשים של הליכוד. 5% גמישות בתוך התקציב של שנת 2020. אישור התקציבים לציונות הדתית, שהנושא הרביעי תקציב תמיכות לישיבות. יושב ראש הקואליציה אמר דברים שהם לא על דעת הקואליציה, הם על דעתו האישית. זה לא דבר שמקובל בלי שהדבר הזה יעשה בתאום. הכתבת שלנו בכנסת, יערה שפירה, דיווחה ערב שבסוף כן הסכימו בשתי הסיעות לשוב ולנסות לאשר את החוק בוועדה ביום ראשון. אגב, כחול לבן כינסו ישיבת וידאו מיוחדת, ישיבת סיעה הלילה, היא אמורה להיערך ממש ממש עכשיו. הרי ביום ראשון תישאר לנו יממה אחת בלבד לפני שהכנסת תתפזר אוטומטית. אז אחרי פיצוץ הישיבה היום, ליוזם החוק היה רק דבר אחד להגיד לחבריו בקואליציה. משוגעים. רדו מהגג. משוגעים. ציטוט של רדו מהגג. של ברגי. בליכוד תקפו היום את כחול לבן, הם טענו שהם חייבים להפסיק להפריע לראש הממשלה להעביר תקציב ולהפסיק להפריע לו לפתוח את שנת הלימודים בזמן. כחול לבן השיבו שהליכוד מחפש בכל יום תירוץ חדש לבחירות. ככה זה נשמע מהגג. בינתיים במזכירות הכנסת לא לקחו סיכון, הם התחילו להיערך ליום שני בחצות, כי אם נגיע לשעה הזאת בלי תקציב ובלי חוק לתחיית התקציב, הכנסת ה-23 פשוט התפזר לה. עכשיו אנחנו עם החיים עצמם ועם הפנים לדרום, להפרחות בלוני הנפץ וגם השריפות. 28 שריפות הוצטו היום במועצות האזוריות חוף אשקלון ואשכול, והכתב הצבאי כאן, משה שטיינמנץ, העביר לנו מוקדם יותר דיווח מהעוטף. לילה טוב רומי מגבול רצועת עזה, ששקטה הלילה אחרי שאתמול נורתה מכאן רקטה לכיוון אשקלון, אחרי חצי שנה שלא היה ירי לכיוון אשקלון, אבל הלילה בינתיים שקט, אחרי יום עם עשרות שריפות מבלוני תבערה, וכמו שהתרגלנו בשמונת הלילות האחרונים, צהל מגיב על בלוני התבערה, וצפוי גם הלילה להגיב נגד מטרות של חמאס. השאלה, האם זאת תהיה תגובה מדודה? אתמול, אחרי הרקטה על אשקלון, ראינו תגובה חריפה יותר נגד מתקן של כוח מיוחד של חמאס. כך או כך, המתיחות הזאת שנמשכת כאן בדרום כבר שבועיים, מתקרבת לנקודת רתיחה. בעצם החמאס ממשיך ומשגר בלונים, היו גם שתי רקטות, וישראל ממשיכה ומטילה הגבלות על הרצועה, אם זה מרחב הדייג שסגור כולו, המעברים שסגורים כמעט הרמטית, ולכן בישראל מעריכים שנקודת הפקיעה של המצב הזה מתקרבת, ובעצם תוך יום או יומיים כנראה יחתכו כאן הדברים ויתבהר האם ישראל מקבלת את הדרישות של חמאס, או לפחות חלק מהן, ומאפשרת הקלות נוספות לרצועת עזה, או שאנחנו הולכים להסלמה נוספת ובעצם מגיעים לסבב, לימי קרב, שבסיומם צריך לומר מן הסתם, כמו שהתרגלנו בשנתיים האחרונות, שוב יהיה איזשהו סיכום עם המתווכים על הקלות לרצועת עזה. תודה למשה. עכשיו קורונה.
מחר בשעה הזאת אולי יתבהרו התנאים שיובילו, אם יובילו, לסגר בתקופת החגים. פרופסור רוני גמזו צפוי להציג מחר לקבינט הקורונה את תוכנית המגירה שהתבקש להכין למה שהם מכנים שם ריסון מהודק לתקופת חגי תשרי. לפי המתווה, בראש השנה יוטל סגר של 4 שבועות שיהיה בתוקף לכל תקופת החגים ועל כל הארץ. הרדיוס המותר במסגרת איסור יציאה מהבית יהיה למרחק של 500 מטר. המלונות, המסעדות, מקומות בילוי, כולם יסגרו, התחבורה הציבורית ושאר אפשרויות ההתקהלות יצומצמו מאוד. ועוד לפני ישיבת הקבינט, כתבתנו המדינית גילי כהן דיווחה הערב שראש המל"ל תומך בהטלת סגר כללי, וגם נתניהו כבר דוחף להטלת הגבלות נוספות עוד לפני החגים. גילי מספרת שגם זו והיועצים שלו לא ממש מעוניינים באפשרות הזאת של סגר, הם ממליצים להטיל אותו רק במקרה של עלייה נוספת במספר הנדבקים. אבל גם נתונים זה עניין יחסי, למדנו שוב היום. מספר המתים מקורונה בישראל גדול ב-66 בני אדם ממה שחשבו עד היום במשרד הבריאות. הלילה עומד מספר המתים מהנגיף על 781 נשים וגברים. אבל רק אתמול חצינו את רף ה-700, אז איך זה קרה שכל כך הרבה מקרי מוות שלא קרו ביממה האחרונה בכלל לא נכללו בספירה הרשמית? התשובה עדיין לא לגמרי ברורה, אבל משרד הבריאות כן הודה הבוקר ש-53 קשישים שהושפזו במחלקות קורונה במוסדות גריאטריים מתו מהנגיף בחודשים יולי ואוגוסט, אבל לא נכללו בספירה. וזה קרה כנראה בגלל קצר בתקשורת בין המוסדות הגריאטריים למשרד הבריאות. אז השר אדלשטיין הורה לבדוק שלא פוספסו עוד מקרים, וקטי דור, פרשנית הבריאות כאן, חשפה הערב שעד עכשיו התגלו עוד 13 מקרים של מוות של קשישים שמתו מהנגיף בבית, וגם הם לא נכללו בנתונים הרשמיים שאני מקריאה לכם כאן כמעט כל לילה. הבדיקות לאיתור מקרים נוספים יימשכו לפחות עוד שבוע, כך אומרת לנו קטי. נעדכן עוד שלפי משרד הבריאות, הם אלה שאחראים על הנתונים, מחצות ועד 20:00 הובחנו בישראל 111 נדבקים חדשים, 398 מאושפזים במצב קשה הלילה, 118 מונשמים. אז בהחלט זמן להערכת מצב מחודשת עם מנהל המרכז הרפואי זיו בצפת, שהוא גם מומחה לבריאות הציבור, הפרופסור סלמן זרקא. לילה טוב. אתה יכול לעזור לי להבין את המחדל הזה עם ספירת הנפטרים בקורונה? איך זה עובד בבתי החולים? איך זה יכול להיות שמספר כל כך גדול של אנשים בכלל לא מדווח? האמת, אני לא מכיר את הפרטים בשביל להסביר איך זה קרה. זה בהחלט מצב בעייתי. בדרך כלל המערכות בבתי החולים הן מערכות ממוחשבות, גם לגובות בנייר. והודעת הפטירה שבה נרשמת את ההבחנה, היא מועברת גם למשרד הבריאות, גם למשקל מרכזית הסטטיסטיקה, כך שבדרך כלל זה לא אומיקרון. אני לא מכיר את הפרטים בשביל לענות איך כזאת תופעה קורית. אבל מההיכרות שלך ולצערך, היו נפטרים מקורונה בבית החולים זיו בצפת מאז שדיברנו כאן בפעם האחרונה, עוד לפני הסגר הראשון בחודש מרץ. ההליך הזה בדרך כלל מסודר, מאורגן, בהיר לכל המעורבים? בהחלט, אני תהליך גם בקריאת הסיבת המוות ובקריאת ההבחנות, הוא תהליך מאוד ברור, גם דעת הפטירה היא תופס סטטטורי ותיק, קיים במערכת, אפשר להתווכח לגבי מה ניתן לרשום בתוך התופס הזה, אבל תהליך הדיווח על הפטירה הוא תהליך מאוד מסודר. אוקיי. אתה יכול, עוד שאלה שכמובן עולה, בטח כשאנחנו נפגשים כאן על המסך בפעם השנייה, אנחנו כבר עמוק לתוך המגפה, לא הצלחנו להוריד את הנתונים. למה בעצם? למה אנחנו כבר חודש אחרי המינוי של פרופסור גמזו לתפקיד הפרויקטור, הממונה על המאבק? אני חושב שאם עושים איזושהי הערכת מצב אחרי תקופה כזאת ארוכה, אני חושב שעברנו גל ראשון בצורה ראויה לציון. ואכן, בין אם בלקחים נגיד פתחנו מהר מדי, בין אם חזרנו מהר מדי לשגרה, ואז נכנסנו לגל השני. ולהזכיר, תוך כדי הגל השני גם היה בחירות, וגם הייתה הקמת ממשלה חדשה,
וגם הייתה החלפת בעלי תפקידים. הבחירות עוד היו בגל הראשון לדעתי, אבל תראה, אנחנו כבר למדנו שבכל העולם התחלואה היא שכיחה יותר במקומות צפופים, המגפה הזאת, כפי שאומרים, מסירה את המסכות לגבי שכבות מוחלשות, כאן בעיקר החברה החרדית, הערבית. דווקא בגל הראשון, מהגל הראשון, היה נדמה שהפיקו לקחים לגבי המבוגרים בבתי האבות, לא נראה לי שהפיקו את הלקחים לגבי החברה החרדית והערבית. מה אתה חושב? אני חושב שיש כאן תהליך למידה. התחלנו עם וירוס חדש שלא הכרנו אותו, שהסתכלנו מה קורה שמאלה, ימינה, בעיקר באירופה, ולאור זאת החליטו כאן החלטות אמיצות, גם אם לגמרי היה להם מחיר כבד, אפשר בדיעבד להגיד האם היינו צריכים את כל הסגר הזה, אבל במבחן התוצאה היה מאוד חיובי. כרגע תהליך הלמידה הזה גם ממשיך, ואני חושב שהתוכנית שפרופסור גמזו שם על השולחן, היא לגמרי התוכנית שמסתכלת על, בין אם נקרא לזה אוכלוסיות חלשות, בין אם נקרא לזה מוקדי הסיכון. איפה שהתחלואה גבוהה יותר, הפטנט של ערים אדומות, זה בדיוק התוכנית שבאה להגיד, אנחנו צריכים בעיקר להתעסק. אבל התוכנית הזאת, מאז שהוצגה, עברו כבר יותר משלושה שבועות, ושוב עדיין לא רואים נתונים, ושוב האכיפה אולי, תגיד, האמון של, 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 של האנשים, זה לא קורה בשטח. אני חושב שיש שילוב של כמה דברים. דבר ראשון, לגמרי הסיפור הזה של אמון הציבור, להחלטות הממשלה, כולל בהחלטות הדרג המקצועי, זה נושא שנפגע, זה נושא שדובר על צריך לבנות אותו מחדש, ואני מאמין שלבנות אמון זה תהליך שלוקח זמן, אבל בראש ובראשונה הוא מחייב שהמסרים, שהתהליכים, שההחלטות יהיו עקביות, בכדי שהציבור יוכל לבנות מחדש את האמון. אבל זה גם מסר נוסף, אכיפה. אני חושב שכל ילד בן 10 ב-2 בלילה יודע לשיר, מה צריך לעשות? איך מונעים קורונה? אבל בין הידיעה, בין ההסברה לבין הביצוע בשטח, יש פער גדול. חלקו נובע מסוגיות אובייקטיביות, מבעיות של תרבות, מבעיות של צפיפות שקורות במגזר החרדי ובמגזר הערבי. אבל חלקם נובעות מחוסר אמון או מחוסר היענות. הסיפור הזה של החתונות, בין עם החתונה הגדולה בקרב החרדים, ובין החתונות שקורות יום-יום במגזר הערבי, כן. הן מחייבות אכיפה, אין כאן הסברה, צריך להפעיל את הסמכות בין אם של ראש העיר, בין אם של המשטרה, בין אם של פיקוד העורף. אני חושב שצריכה כאן סמכות מחוץ ליישוב, בשביל לעצור את מקור ההדבקה העיקרי במגזר הערבי. כן, ושלא תהיה לכם עבודה בכלל בבית החולים זיו בצפת, בטח שלא בענייני קורונה. פרופסור סלמן זרקא, תודה רבה שפינית כמה דקות לדבר איתנו הלילה. לילה טוב. לילה טוב. גם הלילה נדבר על החשדות להתעללות בגני ילדים בישראל בהיעדר פיקוח של המדינה. אחרי הסיפור ברמלה ויום אחרי שנחשפה פרשת ההתעללות בפרטון בחולון, הבוקר נפתחה חקירה במשטרה על חשדות דומים במעון בחיפה, והכתב שלנו חן ביאר מסקר את הסיפור הזה. כן, רובי, המשטרה חוקרת חשד לאלימות כלפי הילדים בני השנתיים בגן הזה שבו אנחנו נמצאים כעת בחיפה. החשד הוא לאלימות מצידה של אחת העובדות, והדיווח הראשוני הגיע מאשת צוות אחרת שעבדה כאן במשך כחודשיים, והיא טוענת שהיא ראתה את אותה עובדת מאכילה בכוח את הילדים. העובדת שכלפי המופנה החשד מכחישה, היא טוענת שתופלים עליה האשמות בגלל יחסים אישיים ראויים עם אותה המתלוננת בתקופה שהיא עבדה כאן. בכל מקרה צריך להגיד בניגוד למה שקורה בגן בחולון, למשל, ששם העריכו היום את מעצרן של החשודות, כאן הראיות, לפחות בשלב הזה, הן דלות יחסית, זה בעיקר גרסה אל מול גרסה, ולכן החקירה, ככל הנראה, עדיין נמצאת בראשיתה. אנחנו משוחחים היום גם עם ההורים של הילדים בגן הזה, וצריך להגיד שהם מגלים יחסית אורך רוח, הם לא ממהרים להגיע למסקנות באשר למה שקרה כאן. הרשת שמנהלת את אותו הגן מוסתרת לנו בתגובה שהם רואים בחומרה רבה כל חשד לאלימות, ברגע שהם הבינו שאכן קיים חשד כזה, הם דיווחו לרשויות המתאימות וגם התקנו את ההורים. תודה רבה לכם.
מהצפון לדרום, עם סיפור קשה מאוד שנחשף שם היום, חשד לאונס של נערה בת 16 וחצי על ידי עשרות גברים במלון באילת. רוב הפרטים עדיין נבדקים במשטרה. הנערה הגישה תלונה על אונס ביום שישי, ובמהלך חקירה משטרתית שנערכת שם מאז, נעצר בן 27, תושב הצפון. כתבנו אסף פוזיילוב אומר שהאיש הזה נעצר אחרי שנתפסו הודעות לכאורה מפעילות שנשלחו מהטלפון שלו לטלפון של הנערה. הוא מודה שהוא היה נוכח במקום האירוע, אבל הוא מכחיש שלקח חלק כלשהו במעשים. בינתיים המעצר שלו ערך עד יום ראשון, במשטרה מוסיפים לחפש אחר עוד מעורבים. קצת חשות חוץ. כמה זמן עוד ימשיך הדיקטטור האחרון באירופה לשלוט בבלרוס? במועצת האיחוד האירופי קיבלו היום החלטה שעשויה לקצר טווחים. Our intention to decide sanctions, targeted sanctions, in order to target the individuals, authorities involved in the process of violence or in the falsification of the elections. כן, סנקציות, עיצומים על אנשי משטר לוקשנקו. זאת ההחלטה של מועצת האיחוד, התקבלה פה אחד, אחרי שגם החליטו רשמית שלא להכיר בתוצאות הבחירות בבלרוס, אלה שהציטו את כל המחאה. לוקשנקו מצידו הציע למערב להמשיך להתעסק בעניינו. Если кто-то думает, что тут власть наклонилась и зашаталась, ошибается. Те, кто сегодня, особенно за рубежом, это уже явно видно, שאשקי טוצ'ת, פלוצ'ת סיריוז נעדפור. כן, אל תתערבו. מבחינת לוקשנקו, ההפגנות נגדו בבלרוס כבר בשלב הסיכום. הוא הורה היום למשרד הפנים לשים סוף למתיחות ולהפגנות שנערכות שם מאז הבחירות, כבר 10 ימים ברצף, במיוחד בבירה מינסק. השוטרים בבירה כבר התחילו לבצע את הפקודות שלו. לוקשנקו גם הורה לסוכנויות המודיעין הבלרוסיות לאתר את מארגני ההפגנות, והסביר שהאנשים כבר עייפים. זה בצד שלו. בצד שלה, של מנהיגת האופוזיציה הבלרוסית הגולה, טיכנובסקיה, המאבק רק בתחילת הדרך. In order to facilitate the peaceful transition of power in my country, I have initiated the National Coordination Council of Belarus. כן, לא סתם, זאת הודעה ראשונה שלה באנגלית. עכשיו לניסיון הפיכה שכבר הצליח. אלה תמונות מאתמול ממאלי, מערב אפריקה, שם השתלטו אמש כוחות צבא על המדינה, עצרו את הנשיא, אברהים בובקר, קייטה, ואילצו אותו להתפטר מול המצלמות. Boudir, ma décision de quitter mes fonctions. Peu de mes fonctions à partir de ce moment. Et avec toutes les conséquences de droit, la dissolution de l'Assemblée nationale et celle du gouvernement. Qu'Allah aide et bénisse le Mali. הרקע להפיכה הצבאית הזו מורכב. מאלי, מדינה שסובלת מזעזועים פוליטיים רבים, מפרשויות שחיתות, השתלטות של גורמי טרור על צפון המדינה, מה שהממשל הזה של קייטה לא הצליח לעצור, וגם המשבר הכלכלי במדינה כמובן, שהחריף עם הקורונה, תרם את חלקו להפיכה, וגם מעצרם של גורמים באופוזיציה. כל אלה עוררו מחאות גדולות ברחבי המדינה נגד הנשיא בשבועות האחרונים, והנהגת הצבא במאלי, שמעולם לא ויתרה על השאיפות הפוליטיות שלה, ניצלה את ההזדמנות החליטה להיכנס לוואקום הזה, הוואקום השלטוני שנוצר. אנחנו נחזור עכשיו גם לזירה המקומית וגם התרבותית ונדרוש בשלומם של המוזיאונים. הקורונה בעצם נטרלה את האלמנט הבסיסי של ביקור אנושי במרחב המוזיאוני, אבל זה רק מצטרף לאתגרי התקופה שכבר דורשים שנים רבות מהמוזיאונים, מהעוצרים, גם מהיוצרים, לחשב את המסלול מחדש. גיל מרקוביץ', אשת כאן תרבות, יצאה לבדוק. מתי ביקרתם במוזיאון בפעם האחרונה? בתקופת הצבא. לפני בערך 7 חודשים באמסטרדם, הייתי בשתי מוזיאונים. לפני שבועיים הייתי במוזיאון תל אביב. לא הלכתי אף פעם. זה היה אוקטובר שנה שעברה. אני ומוזיאונים ממש לא. הנה אחת שהיא ומוזיאונים ממש כן. נכון, גיל מרקוביץ'? ממש כן, רומי. מתי את היית בפעם האחרונה במוזיאון?
למעשה, כשמוזיאון אמנות, כשמוזיאון תל אביב לאמנות פתח את שעריו בתקופת הקורונה המסובכת, זה היה 2 ביוני, אבל אם את סופרת גם את ההקלטות לפרק המיוחד הזה, אז אפילו לא מזמן. טוב, את מגישה תוכנית והסקת המעבדה בכאן תרבות, כאן הסקטים, וסדרת או סדנת המעבדה האחרונה שלך הייתה תחת הכותרת המוזיאון לאן, על המוסד, הרעיון, המרחב, האומנות, ואני שואלת, שאי אפשר להגיע למוזיאון, שהמגבלות כל כך גדולות, הרי זאת לא הבעיה הראשונה בקיומו של מוזיאון בחיים המודרניים שלנו, עכשיו אולי הפוסט-מודרניים, יש עוד מורכבות, אז איך המוזיאונים מתמודדים עם הקורונה? אז מוזיאונים בעיקר מתמודדים בלהמתין במצב הנוכחי. האמת שבניו יורק וגם בבריטניה כבר מתחילות להיות כל מיני הודעות לגבי הפתיחה של מוזיאונים. אוגוסט הוא דווקא חודש חגיגי עבור מוזיאונים, אבל הם לא ממש חדשניים בהיבט הזה, ואני גם לא רוצה שזה יישמע כמו האשמה. הם מוסד ציבורי שצריך להקדיש את הזמן שלו לאיך הוא רלוונטי לציבור, והוא לא יכול לעשות את זה ברגע, בטח לא כשיש תנאים כל כך מיוחדים שהקורונה יצרה, כולנו פוגשות אותם לא רק במוזיאון. המוזיאון הוא רק שיקוף של עוד מרחב ציבורי, חברתי, שמתמודד עם התנאים המוזרים האלה. את שאלת בעדינות, המוזיאון לאן, אבל יכול להיות שזה גם המוזיאון הסוף? כלומר, כשיש כל כך הרבה אמצעים דיגיטליים וסיורים וירטואליים שלמדנו להכיר הרבה בזכות הקורונה אולי, בתוך מוזיאונים שפתחו את שעריהם ברחבי העולם לתיירים שלעולם לא יגיעו אליהם בדרך אחרת, אז יכול להיות שזה כבר לא זה? אני כמובן לא שייכת לקבוצה שאומרת שהמוזיאון לא רלוונטי. אני חושבת שמדובר באחד האתגרים הכי מרתקים למצוא רלוונטיות של מרחבים ציבוריים לציבור, כשהציבור הופך יותר ויותר מגוון, יותר ויותר הטרוגני, ואנחנו רוצות להביא לביטוי נרטיבים של הרבה מאוד אנשים, ורוצות להביא כמה שיותר אנשים אל המוזיאון, שאולי לא בהכרח היו שם במצב הטבעי שלו או ההתחלתי שלו. וכן, גם האלמנטים הדיגיטליים הם אתגר מאוד מאוד משמעותי, אבל מוזיאונים ממש נענים לו, אולי לא במהירות שבה היינו רוצות, אבל יש כל מיני דוגמאות מהעולם. נתת לי את הדוגמה הזאת, אני רואה עכשיו על המסך מניו יורק, מה הוא מחזיק שם? איזשהו עט מיוחד? נכון, אז זה אחד המוזיאונים לעיצוב בניו יורק, ויש שם איזשהו עט דיגיטלי שאת מקבלת בכניסה, כשאת מגיעה לבקר בתערוכות, במוצגים, ואת יכולה בעצם לעצור לעצמך את התערוכות, או את אומנות שמצאכן בעינייך ביותר. במקרה הזה זה מוזיאון עיצוב, אז אולי זה יותר חפצים ודברים שיותר קשורים לעולם העיצוב, פחות לאיזשהו מוצג אומנותי פאר אקסלנס, אבל את בעצם יוצאת עם איזושהי יוצרות ייחודית משלך, ואם תחשבי על זה, זה משקף הרבה מאוד מהדברים שאנחנו עושות היום בפייסבוק, ברשתות חברתיות אחרות. ואת אתגרת את זה אפילו עוד יותר, בסדרת המעבדה כאמור, עשית ניסוי משלך, נכנסתם למוזיאון תל אביב לאומנות, בואי נראה קודם את נגנית הנבל שהכנסת לשם, ואחר כך תסבירי לי בדיוק מה הייתה הכוונה וכמובן מה מסקנות הניסוי הזה. בשמחה. שלא הספיק לראות, זאת היצירה של וויליאם קנטריץ', ביתר מתיקות נגנו את הריקוד, סרטון של 15 דקות, מין עבודת וידאו כזאת, ואת ניסית לאתגר את המדיום ולהעביר את היצירה הזאת דרך האוזניים בלבד, דרך הפודקאסט, ההסקט שלך. נכון, הצטרפנו למאמצים של המוזיאון לנסות להיות רלוונטי גם בתקופה הזאת, ויצרנו איזשהן תגובות של 4 אומנים. אנחנו ראינו כאן את עדיה גודלבסקי עם הנבל האלקטרוני שלה, עם חברת אותו לקופסת אפקטים. בעצם דרך התגובה של אומנים, אנחנו רוצות לאתגר את המאזינות והמאזינים, ולשאול האם אפשר לבקר במוזיאון בלי ממש להיות במרחב הפיזי, ויותר מזה, האם את יכולה לחוות את העוצמה המוטרפת הזאת שקורית לך מול יצירת אומנות, כשהיא באמת מרגשת אותך, מפעילה אותך, ולא להישאר רק במרחב האינטלקטואלי שהרבה פעמים הדיגיטליות עושה את זה, אלא גם להפעיל את החושים, ואני חושבת שהמסקנות יבואו אחרי שהמאזינות והמאזינים יחוו את הדבר הזה, אבל בעיקר אפשר להגיד שאולי המסקנה המיידית שעולה לי זה ש
העובדה הזאת שאנחנו יכולנו להשתתף בניסוי הזה, להצטרף למוזיאון במאמצים שלו, זה מה שמראה את החשיבות של מוסד ציבורי, את החשיבות של מרחב שיכול להכיל מגוון של אנשים, מגוון של התנסויות, מגוון של שיח. וזה מה שחשוב לשמר, גם גם במצב של הקורונה. גיל מרקוביץ', מגישת המעבדה, אנחנו נעלה כמובן את הלינק לניסוי הזה המרתק שעשית בפרק השלישי של הפודקאסט. המוזיאון לאן? תודה רבה, לילה טוב. תודה לך, לילה מצוין. עוד אמנות, אבל מסוג אחר, ביפן ועל מכסה ביוב. בעיר היפנית הזאת, טוקורוזווה, זה ליד טוקיו, דמויות המנגה כל כך חביבות על המקומיים, מאירות עליהם פנים ממכסה הביוב ברחוב. זה ביוזמת מחלקת השפחים של העיר, והדמויות הן מסדרות המנגה הפופולריות בעולם. האימי זה כאילו חנושי כנג'י נעצתי לנדה, אשמוטו מיטרי תוקה, אספיירי תריבה, ג'יקנגה איצמרי מיז'יקאי יונה, כמו שם. מקצרת הדרך. בעירייה הסבירו שתאורת הלד שמאירה את המנגה פועלת מ-5 בערב עד 2 לפנות בוקר בכל יום. והם גם מצפים לרווח חברתי, לא רק אסתטיקה. הגברת תחושת הביטחון האישי במקומות שמוארים מתוך הביוב, ואפילו למנוע כך פשע. עכשיו מוזיקה בצל קורונה, הפינה הלילית שלנו מבתי האומנים, והלילה נכוון את השעון לזמן סליחות, ראש חודש אלול ביום שישי, וזה הזמן לומר לילה טוב לפייטנית ליאת יצחקי. לילה טוב רומי, מה שלומך? אני בסדר. ספרי לנו איך צפויות להיראות ההופעות, הופעות הסליחות, מופעי הסליחות, תחת מגבלות קורונה. אז קודם כל, הלוז הרבה פחות עמוס, לצערי השנה, כל שנה זה מופעים, זה פשוט אנחנו מופיעים פעמיים ביום, לפעמים 3 פעמים ביום, אין זמן לדחוס את כל ההופעות בתוך ימי הסליחות. השנה, מטבע הדברים, פחות הופעות, גם ההופעות עצמן יותר קטנות, קורונה, you know, אבל סליחות זה סליחות. ויש גם פיוטים, אולי תדייקי אותי במתכונת חדשה, כי יש לך אלבום חדש מתיישב בעצם על הניסיון שלך, וניסיון שהולך כמובן מאות שנים לאחור, עם כל הפיוטים היהודיים. ספרי על השיר שבחרת לנו הלילה. אז הלילה בחרתי שיר ככה, רגע לפני שאנחנו נכנסים לתקופת הסליחות. השיר אומר, תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. המילים לפני 800 שנה של אברהם חזן מגירונה, מספרד, ובעצם הוא טבע את המושג הזה אחרי כל מה שעברנו עם הקורונה, אל נא רפאנא לה למחלותיה. השיר הזה, הפיוט הזה, נראה לי כל כך רלוונטי, כל כך מתאים, כאילו נכתב ממש היום. הבקשה שלנו, התפילה שלנו הנשית, הפיוטית, שנרפא מהמחלה הזאת, שתכלה שנה וקללותיה, ותפתח לנו שנה נהדרת, מבורכת, שמחה. אמן. אז בוא נשמע ונראה ונתפלל ביחד. אחות קטנה, ליאת יצחקי, תודה רבה, לילה טוב. תודה רומי, לילה טוב, שנה טובה. שנה טובה. אחות קטנה, תפילותיה, אורחה ועונה, תהילותיה. ותראה זרים אוכלים נעים
הודעה חשובה לסובלים מכאבים. ביקיור לייזר. יעיל בהפחתת כאבים בלי לצאת מהבית. כואב לכם האוש? בנק יהב. תמיד משתלם. גם בסניפים וגם בדיגיטל. בנק יהב. מחר זה יהיה רגיל לעונה, כלומר חם. בשישי ושבת ירידה קלה עדיין חם. בתחילת השבוע הבא עלייה קלה בחום. התחזית בחסות. ביקיור לייזר, כאבי הברכיים נעלמו. ביקיור לייזר. הוכח מחקרית כיעיל בהפחתת כאבים. מרגישים שעושקים אתכם? בנק יהב, תמיד משתלם. גם בסניפים וגם בדיגיטל. בנק יהב. זהו, סיימנו את חלקנו ביום שלכם. אנחנו תמיד בפייסבוק. חפשו רומי נויים רק בעברית. כתבו לנו שם, נקרא הכל, וגם נעלה את הקטעים הנבחרים של מוזיקה בצל קורונה. אפשר לראות את כל התוכניות מההתחלה כבר ביוטיוב, ומערכת כאן חדשות מעדכנת בכל ערוצי הדיגיטל, ובכאן רשת בית 24 שעות ביממה. דוב גילהר יגיש מחר את חדשות הלילה בסביבות 11, ועכשיו פרק בסדרה שחיתות. לילה טוב.